הדברים האלה החזיקו מעמד כמה שעות עד שמישהו שם לב שהמסרים על השלטים חתרניים משהו. נפלא. אני רוצה לספר לכם משהו שאתם ודאי לא יודעים על החזאי שלנו, אלעד זוהר. הוא מתעב עגבניות, ולכן הוא הלך היום, הוא הלך היום למכון וולקני שחוגג 95 שנים להיווסדו. זוהי מעבדת החקלאות, מעבדת המחקר החקלאי מספר 1. כאן תראו. יודע חקלאי פיקח, והוא הנחיל זאת לצבא, שאת הזן יש לשבח ולהיטיב בהרכבה. שלום עודד, שבועות בפתח, ואני רוצה כבר להיכנס לאווירה. חוץ מהחלב והפינות הליטוף, גם התוצרת החקלאית מאוד חשובה בחג הזה. אני רוצה להיכנס לאווירה כאן במכון וולקני, שמחר פותח את שעריו חינם אין כסף לציבור הרחב לביקור במתחמים הייחודיים שיש כאן. לדוגמה, כאן, בבנק הזרעים היחיד בישראל, ששומר בצנצנות קטנות זרעים לדורות הבאים, במקרה שאחד מהזנים ייעלם פתאום. ויש כאן עוד כמה דברים, בואו תראו. אנחנו מבודדים תכונות על מנת שבסופו של דבר התוצרת הישראלית תזכה בתכונה חדשה. זה יהיה יתרון יחסי למגדלים, שהם יוכלו למכור את התוצרת שלהם עם תכונה חדשה שלא קיימת במקומות אחרים. כל העדרים שיש במדינת ישראל למעשה פותחו במכון וולקני. מכון וולקני היה שותף בהחזרת הטעם לעגבניה. העגבניה היום טעימה פי כמה מה שהייתה בעבר. איתם בבקשה אתה מדבר. כל מי שמכיר אותי יודע שאני לא סובל עגבניות, זה ברמה גנטית אצלי. שכנעת אותי מתוקה, בואו נראה. יש כאן בשורות ולחש, ההיארצות 5-5. אור הכרוב ואור הטרת, העגבניה לכידון, אור הנחל מסחררת, אור החסה, אור הצלון. חוץ מהתערוכה והמעבדות, תוכלו לבקר גם כאן בגינת הגג. גינת תבלינים, פרחים, ירקות, פירות, מה שלא תרצו, שגדלים בכל דבר אפשרי, כמו צינורות ביוב אפילו. טוב, אנחנו הולכים למזג אוויר חם, חם מאוד אפילו, וזה קורה בשבת. מחר תהיה לנו איזו רגיעה בטמפרטורות הגבוהות האלה שהשגנו היום, אבל בשישי שוב מתחמם, שבת כבר שרב, אפילו כבד, כמעט בכל אזורי הארץ. לשמחתנו מסתמן שביום ראשון תהיה לנו הקלה מוקדמת יותר ממה שחשבנו, אז במזרח יהיה עדיין חם, אבל ברוב המקומות יהיה בסך הכל נוח יותר. אנחנו כבר ביוני, על סיפו של הקיץ, אבל עדיין במזג אוויר אביבי. ושיהיה המשך שבוע מצוין לכולם. להתראות. תודה רבה לך אלעד. אנחנו נחזור לכאן מחר ב-6, מיד אחרינו אנשים. להתראות. ערב טוב.